טוב. אוקיי, אז זה הזמן שתשאלי כל מה שאת רוצה. האמת שהכנתי את המפגש היום עבורך. תודה. טוב, ראית שעם הזמנים, פעם זה יותר מוקדם, פעם יותר מאוחר. בצהריים אני כבר מרגישה את זה. זה ממש לא צריכה להיות בעיה. כן, אני זורמת עם זה, והנה בערב אני אוכלת מוקדם וזהו, לא רעבה יותר. אמרת שאני צריכה לאכול יותר ירוקים, נכון, אז בואי נלך למה שאת שלחת את התמונות, וננסה על התמונות האלה לראות מה הייתי משפר. תראי, מצד אחד אני חושב שהכמות החלבון שאת אוכלת היא אפילו טיפה קטנה. זאת אומרת, יש פה 2 ביצים ומנת סלמון, זה נגיד זה סביר, אפשר אפילו להוסיף טיפה חלבון. עכשיו, פה בצלחת הזאת עם הביצה ואבוקדו, למעשה יש לה חלבון ושומנים, אין בכלל ירקות. עכשיו, רק בשביל ההבנה, אם את זוכרת את התמונה הזאת, את צריכה לאכול ביום סדר גודל של 10 כוסות ירק. עכשיו, למה הירק הזה כל כך חשוב בעיניי? כי זה המקור לקבל 90% מכל הוויטמינים והמיקרונוטריאנטים. אהלן, אביב. היי. את מקבלים מפה את רוב הוויטמינים, נוטריאנטים, פוטסיום, ויטמין C, ויטמין B. כשאת חוסכת את הירקות, למעשה את צריכה להחליף אותם בכמות אדירה של תוספי תזונה. אז אם את אוכלת 2 ארוחות ביום, אז את צריכה 2 צלחות בצורה הזאת לאכול בעיניי. אבל זה המון, אני לא יכולה לאכול כמות כזאת. אז עוד פעם, לכל דבר יש פתרון. את יכולה פשוט לקחת את הירקות האלה לבלנדר, לעשות מזה סמוזי, מאוד חשוב, לא מיץ ירקות, אלא סמוזי, עם הסיבים וכל מה שיש בזה, עם חלק מאבוקדו, שמן זית או משהו, ופשוט שותים. מכל הצלחת הזאת יוצא כוס של 250 cc בערך, ופשוט שותים את זה. אבל אז זה כל כך ממלא אותך, שיש מצב שאפילו בארוחה הקרובה לא תרצי לאכול כלום. ואם את זוכרת, אם לא רעבים אז לא אוכלים. אז זה פשוט, את יודעת מה? בוא תחליטי שאת נותנת לזה 3-4 ימים. אוקיי. תנסי ניסיון לאכול כמות גדולה של ירקות, ולראות מה זה עושה לך. כי את יודעת, הדבר הכי חשוב בסופו של דבר, זה להתאים את האוכל לך ולא אותך לאוכל. אז את צריכה ללכת עם התחושה של הגוף שלך, יום-יומיים זה עד שהגוף מבין מה השתנה, אבל ביום השלישי רביעי את כבר צריכה להרגיש אם זה עושה לך טוב או לא עושה לך. אוקיי. כי גם 2 ארוחות שלך, הכמות של הירקות היא יחסית מאוד קטנה. אז עכשיו, חלק מהשוקו גם אין תוספת שומן, אבל נגיד גם בסלמון יש קצת שומן, ואני אומר לך אמיתי, עם 2 צלחות כאלה, אם את חיה בסדר, אז הגוף שלך במצב טוב, כי הייתי אומר שזה מנות יחסית קטנות. מה שצריך למלא אותך להרבה שעות, זה הירקות. עכשיו, לגבי השומן, מה שנורא חשוב לציין, בשלב הראשון, חודש ראשון, אפילו לפעמים חודשיים הראשונים, עד שמתקנים, את צריכה להוסיף כמות שומן
שיגרום ממך לרצות לאכול אחרי ארוחת הערב לצורך העניין. אם את מרגישה רעבה לפני הארוחה העוקבת למחרת בצהריים, אז זה אומר שפעם הבאה תוסיפי טיפה יותר שומן. בסופו של דבר, אחרי שאת כבר רגילה לארוחות האלה, לא צריך להוריד טיפה מהשומן, כי מה שקורה שיש לנו מספיק שומן בגוף שאותו אנחנו רוצים לפרק. אז אם אנחנו אמרנו שהממוצע שאת צריכה לצרוך זה 1,500 קלוריות ביום, אז אנחנו רוצים ש1,000 קלוריות יבוא מהצלחת, ו500 מהשומן שיש לנו בגוף. אז בהתחלה המטרה שלו תהיה רעבה. ואז אחרי שמתרגלים לזה שאת כבר לא רעבה גם עם כמות קצת יותר קטנה של שומנים, ואת מפסיקה להוסיף את השומן, רק את השומן שיש בזיתים, באבוקדו, בדגים ובבשר, ואת הורדת כמות מסוימת של שומן, אז הגוף הולך מחפש איפה אני אקח את השומן הזה, ואז מתחיל פירוק של השומן של הרקמות שלה. שבהתחלה זה ממש, הגוף מפרק את השומן שהצטבר בכבד ובכל מיני מקומות אחרים. שמתי פה עוד תמונה שמצאתי. יש משהו שנקרא שומן ויסצרלי. מכירים את המונח הזה? מה זה? לא. לא. תראי, אנחנו נולדים עם כמות מסוימת של שומן בגוף. ואז כשהתזונה לא נכונה ואינסולין גבוה, הגוף ממלא את אותם התאים שומן וגם הגודל שלהם גודל. אבל כשהם מגיעים לאיזשהו גודל מקסימלי, הגוף לא יודע לייצר בגיל בוגר תאי שומן חדשים, ואז נוצר תהליך שהוא נחשב להרבה פחות בריא מהגדלה של תאי שומן. השומן מצטבר ברקמות. איפה השומן מצטבר? השומן מצטבר קודם כל בכבד, זה מה שהופך לכבד שומני. השומן מצטבר בשרירים, כמו שאנחנו רואים אנטריקוט שיש כאלה פסים של שומן, אז גם בשרירים שלנו מצטבר שומן שזה לא בתוך תאי שומן, והשומן הכי מזיק זה השומן שמצטבר בבטן ועוטף את כל האיברים הפנימיים שלנו, שזה מה שנקרא ויסצרל פט, וזה השומן הכי לא בריא, כי מה שהוא עושה למעשה, מזיז קודם כל בגלל הגודל שלו, איברים ממקום הטבעי שלהם למקום אחר, וגם עוטף את האיברים בצורה כזאת שהם לא יכולים להתרחב ולהתכווץ, שזה חלק מהנשימה הטבעית של האיברים שלנו, וזה פשוט מגיע למצב שכל אחד מהאיברים הפנימיים שלנו כבר לא מתפקד בצורה אופטימלית. אז זה למעשה, אם אתם זוכרים מההרצאה הראשונה, שקודם כל צריך להפוך לבריא, ואז להוריד למשקל, הכוונה שאנחנו מתחילים את התזונה הקטוגנית החכמה, אז להוריד את השומן הוויסצרלי, שזה למעשה מה שאנחנו רואים בצורת קרס, ההיקפים, לנקות את הכבד, לנקות את השרירים, וזו הסיבה שהרבה פעמים אנחנו לא רואים את השינוי במשקל, כי מה שקורה שהגוף מוריד את השומנים, מחליף אותם בתאי שריר, ואז למעשה המשקל שלנו כאילו לא משתנה, לפעמים ההיקפים קצת יורדים, אבל גם ההיקפים לא תמיד יורדים, כי שהשומן הוויסצרלי יורד, לא תמיד רואים את זה אפילו בהיקפים, ואז התחושה שלנו שאנחנו
לא יורדים במשקל בצורה מספיק מהירה. אז זה לגבי איפה מתקבע השומן. הארוחה ששלחת למחרת היא עוד פעם כמות החלבונים יחסית קטנה, וכמות של הסלט כרוב היא מאוד מאוד מינימליסטית, כבר דיברנו על זה. עכשיו, היה פה משהו שהיא לא הכי קטו, בשעה 5 תפוח. תפוח זה לא ברשימה של הדברים שאנחנו ממליצים. עכשיו, תמיד יש בא משהו, וגם לי די קשה לוותר על הפירות ודברים כאלה, הם מאוד מפתים. אז במקום תפוח הייתי אוכל חצי אבוקדו. במקום תפוח הייתי עושה שייק עם פירות יער, או אפילו את יודעת מה? מקציף קצפת ומוסיף לזה פירות יער עם קצת אריתריטול, עושה ארוחה חגיגית שרוב האנשים לא מרשים לעצמם, לא צריך מנה מוגזמת, אבל זה משהו שמפנק הרבה יותר אפילו מתפוח, וזה הרבה יותר קטוגן. אוקיי. עכשיו קיבלתי מנה גדולה של כרוב כבוש, מחברה שהכינה לי. תראי, הכמות של הכרוב כבוש שאני אוכל, זה ממש קערה כזאת, לדעתי 150-200 גרם לארוחה. וואו. כי אם אני מתייחס לזה כמקור של ויטמינים, ובכרוב כבוש יש הכי הרבה ויטמין C, זאת אומרת, את בכלל לא יכולה להשוות את הוויטמין C מכרוב כבוש עם שום דבר, וכבר דיברנו על זה שוויטמין C זה לא חומצה אספורית. ויטמין C זה הרבה מאוד חומרים ביחד, ובכרוב הכבוש זה ויטמין C הטבעי, ויש שם גם את החיידקים הפרוביוטיים, שגם אחרי שסיימת לאכול, החיידקים אלה יושבים בבטן, מעכלים את המזון שאכלת קודם, ולמעשה במקום שהמזון הזה יספק ויעלה לנו את האינסולין, הוא נספג נורא לאט, ואז הוא כבר לא משפיע על האינסולין. אז כרוב כבוש אני מאוד מאוד ממליץ, ואת לא יכולה לאכול יותר מדי כרוב כבוש. גם אם אכלת חצי צנצנת, מבחינת כמות הפחמימות או הקלוריות או כל דבר אחר שם, זה זניח לחלוטין. אבל כמובן שמאוד חשוב לגוון את האוכל שלנו. זאת אומרת, גם אם זה הדבר הכי בריא כרוב כבוש, לא לחיות רק על כרוב כבוש, כמה שיותר לגוון. כמה שיותר סוגי ירקות, בעיקר את כל עלי מנגולד ועלי בייבי ורוקט וכל מה שיש ירוק, פוצצים לסלט, אני שם על זה טחינה, שמן זית, או אפילו שאני ביום שאני אוכל כבד שיבות, הראיתי לכם איך נראה כבד שיבות, ניסיתם? השימורים של דג שיבות? לא. לא, לא ראינו. אז אני תכף אביא פשוט שתראו איך נראית צנצנת. זה גם הכבד עצמו מכיל ויטמין A וויטמין D וויטמין E, המון המון ויטמינים שבמצב רגיל אנחנו לא מקבלים, וזה אחד השמנים הכי בריאים, ולפי האמונה הרוסית זה יותר טעים מקוויאר. אז אני אוכל להראות לכם את זה, ומאוד ממליץ להכניס את זה לתפריט. עכשיו, אני רוצה לעבור על התוספי תזונה שלך, וכדי להראות לכם מה התוספי תזונה שאני משתמש, לא יודעים, רואים את זה? ככה, יש לי צנצנת אחת, יש לי צנצנת שנייה,
זה הפוטסיום שלי, זה אנזימים, וזה האפל סיידר ויניגר. לפחות בתקופה הראשונית מאוד הייתי ממליץ להוסיף את הוויטמינים להשלים כאילו את אותם הוויטמינים שאין לכם בתפריט. אז בואו ננסה עוד פעם לעבור על מה בעיניי מאוד מאוד קרדינלי. אחד זה הפוטסיום, זה האשלגן והסודיום. אם אין מקום אחר ועד שתזמינו מאייהרד אבקת אלקטרוליטים, אז יש את הנוסל בסופרים אפילו, שזה חצי פוטסיום, חצי סודיום, ואני לא כל כך אוהב את התוספות שמוסיפים שם, אבל זה עדיין יותר טוב, וממש פשוט לוקחים כפית של המלח דל נטרן, שהנטרן הוחלף באשלגן, שמים את זה במים עם לימון, מוסיפים לזה לצורך עניין נבטים או ירקות או פירות יער, אפשר גם טרי וגם קפוא, ומבחינתי כמעט אותו דבר, עושים מזה שייק ושותים את זה. אבל חשוב מאוד לשתות את הפוטסיום ואת הסודיום. אחר כך אולי נעבור על הטעויות הקלאסיות שעושים בדרך כלל, אבל בתזונה שאתם אוכלים ואתם לא קונים את כל האריזות הצבעוניות מהסופר של כל הבמבה דיסלי, נאצ'וס ושטויות אחרות, אז נורא מסוכן להגיע לחוסר מלח בגוף. אז בניגוד לכל הטענות שמלח מסוכן, חוסר מלח הוא המסוכן באמת, אז לפחות כפית של אלקטרוליטים אני מאוד ממליץ להוסיף למים, ולשתות אותם לא בבת אחת אלא בהדרגה. באמת הייתי עד עכשיו כי הייתי צמא. כל היום הייתי צמא. כן. זה בתחילת התזונה, ופשוט הבנתי שזה כנראה הנושא של האלקטרוליטים שעוד לא התחלתי. והתחלתי עכשיו, קניתי מלחים, ממש את הרביעייה הזאת שאתה רושם פה בקפסולה אחת, ואני לוקח לפחות קפסולה ביום, וזה באמת איזן את זה. אז קודם כל מצוין, רק תסתכל כמה אשלגן יש שם. ההמלצה זה להגיע ל-4.7 גרם ביום, שזה כמעט בלתי אפשרי. בתוספי תזונה זה רק עם הרבה ירקות ירוקים, אבל עדיין תוסיף כפית של מלח, או מלח הימלאי או מלח ים אמיתי, עם כל המיקרואלמנטים למים ששותים. אני אוכל כל יום לפחות בין סלט אחד קערה כמעט, אתה הראית שם את הקטן בינוני גדול, לפחות את הבינוני, לפחות פעמיים ביום. מעולה. עם תוספת מלח ובדרך כלל מלח ים וגם שמן זית. אתה דיברת על חומץ תפוחים, גם בשיעור הקודם שלא הייתי, השלמתי אותו היום וגם עכשיו, על זה שזה בעצם עוזר להוריד לעכב את הספייק באינסולין. נכון. לאחר התזונה, ואז הזכרת גם ששמן זית וחומץ גם עושים את זה. השאלה שלי זה אם אני באמת, אני כל קערת סלט שיש לי, אני שם כמות מכובדת של שמן זית. שאלה אם זה עושה את אותו אפקט, אני לא לגמרי הבנתי מה אמרת שם. לא, אז תראה, כל שמן מעכב ספיגה של המזון. זה לא משנה, אם אתה לצורך עניין אכלת בננה, קצב הספיגה של הבננה תהיה מאוד מהירה, ותוך
10 דקות כל הסוכר נספג, ואז יש איזושהי קפיצה נוראית של אינסולין. אם ביחד עם הבננה אכלת 2 כפות שמן זית, אז הבננה תספק במשך 1.5 שעה, ואז עליית הסוכר תהיה הדרגתית. התפקיד של קומץ תפוחים הוא בנוסף לזה שבמערכת העיכול, בעיקר בקיבה, הוא מעכב את הספיגה של הסוכרים ומעכב את האינסולין, הוא גם משפר את העיכול. זאת אומרת, אנחנו צריכים בקיבה שיהיה לנו חומציות מאוד חזקה כדי לעכל את המזון, בעיקר חלבונים, אבל כל מזון למעשה דורש חומצה בשביל שהגוף יעכל אותו. מה לעשות, מעל גיל 28, הגוף מתחיל לאבד את היכולת שלו של לייצר מספיק חומצה, ויותר מזה, אחרי השעה 6 בערב אין ייצור חומצה בכלל. אז לכן, קומץ תפוחים הוא לא תחליף, זאת אומרת, שמן זית לא תחליף לקומץ תפוחים, צריך את שניהם, למרות ששניהם למעשה מורידים את האינדקס הגליקמי. אבל לקומץ תפוחים יש עוד תפקידים, כמו שלשמן זית. לשמן זית יש הרבה מאוד חומרים, ויטמינים ומיקרונוטריאנטים, שלפעמים עוד אין לזה שם מדויק אפילו, שזה עובד לא רק כשמן, אלא זה מספק הרבה מאוד גלגלי שיניים למערכות הגוף שלה. אז בהקשר הזה, דיברת על, כשאתה אומר שעה 6 בערב, הכוונה למספר שעות לפני השינה, או ממש שעת בין 4 שהשמש יורדת, פחות או יותר? בגוף שלנו יש שעון ביולוגי, ואם לא הצלחנו לקלקל אותו לגמרי, אז השעון הזה עובד מאוד מדויק. לצורך העניין, בין 7 ל-9 בבוקר, הגוף מפריש כמות מאוד גדולה של קורטיזול. אצל רוב האנשים יש קפיצה גדולה של ייצור קורטיזול בין 7 ל-9 בבוקר. וככה למעשה מכירים את זה ברפואה סינית, שכל איבר יש לו זמן שהגוף מטפל בו. מערכת המעי הגס מטופל בין 7 ל-9 בבוקר, וזו הסיבה שרוב האנשים הולכים לשירותים בין 7 ל-9 בבוקר, כי זה השעות שהמעי הגס פעיל, ואז הגוף עובד לרוקן אותו. וככה לגבי, יש שעות שהכבד עובד, ויש שעות של הכליות, ושל המוח, ושל כל חלק בגופים. הקיבה עובדת בדרך כלל מ-7 בבוקר עד 6 אחרי הצהריים, זה השעות שלנו. אחרי זה כמעט ולא נוצרת חומצה, ואז אם אנחנו אוכלים, כל פעם שאני הולך לאיזה חתונה, אז אני מתחרפן מזה שמגישים סטייק ב-12 בלילה, זאת אומרת, איך אפשר לאכול סטייק ב-12 בלילה? ואז למעשה מה שקורה, המזון שאנחנו אוכלים אחרי השעה 6, הוא פשוט, במקום להתעכל, או מתאפש במערכת העיכול, ולמעשה אנחנו מקבלים מזון מקולקל למחרת. כי מאוד קשה לי, האמת, לאכול לפני השעה 6. יש משהו בתזונה שאני מתקשה לעקוב אחריו, זה הנושא הזה. פשוט בגלל איך שהעבודה והיום שלי נראה, אבל יכול להיות שאני צריך לשים על זה יותר את הדגש. אז עוד יותר, תראה, עוד פעם, אתה יודע, מתאימים את התזונה לחיים ולא ההפך. אז אם אתה אוכל אחרי 6, לפחות תיקח 2 כפות של חומצת, לא חומצה, אלא אפל סיידר ויניגר, קומץ תפוחים, בכמות גדולה של מים, שזה לא יהיה מרוכז מדי, אבל נורא חשוב לזכור לא לאכול מיד אחרי ששתית את המים, לפחות חצי שעה. שותים, מחכים חצי שעה ואז אוכלים.
אוקיי, מעניין. נראה לך מעניין מאוד. שזה אפשרי? כן, היום קניתי אפל סיידר תפוחים אחרי ההרצאה שלך הקודמת שראיתי. אמרתי, אני אלך לקנות, היה לי יום חופש היום. חופש זה דבר טוב. כן. אוקיי, אז בואו נעבור ככה על הרשימה פחות או יותר מה יש לי פה. יש את הבי קומפלקס, זה הבי קומפלקס שאני משתמש, זה בי קומפלקס של 100, כאילו מכל דבר יש פה 100 מיליגרם, ואני לוקח בין 1 ל-2, זה גם מחולק אצלי מה אני לוקח בבוקר, מה אני לוקח בערב. יש הדבר הבא, אתם רואים, זה ויטמין D ביחד עם K2. ביום רביעי נדבר יותר לעומק על כל הוויטמינים, אבל ה-K2 ביחד עם ויטמין D, ויטמין K2 זה לא אשלגן, זה פשוט מוויטמין מקבוצת ה-K, הוא אחראי בגוף לפרק את הסידן מהכלי דם ולהכניס אותו לעצמות. אם אין לנו את ה-D3 ו-K2, אז הקלציום במקום להיכנס לעצמות איפה שאנחנו צריכים אותו, יכול להתיישב על הכלי דם ולעשות לנו בעיות בכלי דם. לכן הוויטמין הזה מאוד מאוד חשוב, ולקחת לפחות את 100 מיקרוגרם, ובנוסף לזה בוויטמין D, אני לוקח גם את התוספת של הוויטמין D שזה לבד 5,000, ואני בסך הכל לוקח סדר גודל של 12,000 יוניט ויטמין D ו100 מיקרוגרם של ויטמין K. כמובן של אומגה 3 לא הבאתי אותו כי אני שומר אותו במקרר, 2 קבוצות של 1,000 של אומגה 3, אבץ ונחושת גם חשוב, אשווגנדה, מכירים את הצמח אשווגנדה? כן. זה צמח שמוריד את רמת הקורטיזול, מוריד את המתח, אנשים לוקחים את זה בדרך כלל בערב ואז נרדמים יותר טוב וזה מאוד מרגיע. יש אותו גם בתה ביחד עם קמומיל ופסיפלורה, פשוט אפשר לשתות אותו בצורת תה. יש עוד ויטמין מאוד חשוב, זה משהו שנקרא ברברין, זה גם צמח. הברברין הוא למעשה מוריד את תנגודת האינסולין. זה אחד הצמחים הבודדים שהוא גורם לאינסולין להתקשר לתאים ביותר יעילות. אז אצל חולי סכרת זה בכלל נחשבת לתרופה לסכרת, כי אז צריך פחות אינסולין בשביל שהסוכר ייכנס לתאים, אבל כל מי שסובל למעשה מתנגודת אינסולין, וזה לצערנו רוב האנשים, אז אני מאוד ממליץ על הברברין. מגנזיום, אחד המינרלים המאוד חשובים, אז אם לא מקבלים מגנזיום בתוך אבקת אלקטרוליטים, אז אני מאוד ממליץ לקחת אותו בנפרד. זה סוג המגנזיום שאני לוקח בעצמי, מגנזיום גליצינט. ויש עוד משהו, למרות שאני לוקח את כל הביאים, ובנוסף לזה אני לוקח עוד B12, שזה נקרא מתילקובולמין, אני לוקח עוד דבר שזה נקרא בנפותיאמין. בנפותיאמין זה ויטמין B1 מסיס שומן, שהוא למעשה, בגלל שמסיס שומן, בדרך כלל כל הביאים כמסיסי מים, ה-B1 בנפותיאמין מסיס שומן,
הוא פשוט מסוגל להיכנס הרבה יותר לתוך התאים, ולמעשה ביום רביעי אני אראה לכם, ויש לכם את המצגת, שלחתי אותה שם, יש אולי עשרות רבות של מחלות שנגרמים מחוסר ויטמין B ובמיוחד B1. מצרבת ועד קסקסת ובעיות עור ובעיות אחרות, ובעיקר כל מה שקשור עם מערכת העצבים, מצבי רוח וכולי, נגרם מחוסר של ויטמין B1. אז לכן בעיניי מאוד מאוד חשוב להשלים את הוויטמין B1. אני גם מאוד אוהב להמליץ על אנזימי עיכול, שהם פשוט עוזרים לגוף שלנו לפרק את המזון. יש משהו שאפשר לקבל גם מהרופא המטפל בקופת חולים, משהו שנקרא אנציפלמד. זה פשוט מיצי מרק שהגוף שלנו היה אמור לייצר יותר ולא תמיד מייצר מספיק ממנו. אז אני מאוד ממליץ להוסיף בנוסף לרשימה הזאת גם את האנזימי עיכול, את האנציפלמד. לגבי תוספי תזונה, שאלות? כמה אתה חושב שזה קריטי? זאת אומרת, היית אומר שהדברים האלה הם חלק בלתי נפרד מכל התזונה הקטוגנית? נשמע שלא כדאי לעשות תזונה קטוגנית אם גם לא משקיעים. אני אגיד לך איך העולם בנוי. אם היית יכול לקבל את המזון כמו שקרה לפני 100 שנה, שזה פרות שאוכלות עשב והביצים מתרנגולות שבחצר, אז אפשר לקבל את כל הדברים האלה מתוך התזונה שלה. הבעיה, אתה יודע, מה שעשה האדם המודרני, אם פעם היו מגדלים חסה על דונם, לא יודע, 100 קילו, היום מגדלים טונה. אז זאת אומרת, ברגע שמגדלים פי 10, אז כמות הוויטמינים ומינרלים שיש באותה חסה תהיה הרבה יותר קטנה. ודרך אגב, כל הספרות שמופיעה, הכמויות כמה ויטמינים ומינרלים יש בכל הירקות שלנו, הספרים האלה נבדקו לפני 30, 40, 50 שנה. במציאות של היום יש הרבה פחות. ולכן, אתה יודע, זה לא עניין של תזונה קטוגנית. גם אם אתה תאכל את התזונה שאתה אוכל היום ולא תיקח תוספים, מצבך הרבה יותר טוב מזה שאוכל לחם מלא, כי שם ממש יש בעיות כתוצאה מזה שכל המזון זה מחיות שאוכלות סויה וגרעיני תירס, ובסויה וגרעיני תירס, חוץ מזה שמקונדס גנטית, גם אין את המינרלים, אז גם החיות, אותה פרה או הכבשה לא מקבלת את המזון שהיא צריכה. אז לכן הכל הופך להיות הרבה יותר עני. בעצם זה שאנחנו אוכלים הרבה יותר ירקות, אז זה כבר גורם לזה שאתה מקבל הרבה יותר ויטמינים. אם אתה אוכל דברים אורגניים, ואפילו הבאתי פה תמונות, איך נראים, מה הדברים שצריך לקפץ במזון. אין בארץ, אני מנסה ממש עכשיו, חושב אולי להביא את זה מפורטוגל, אתה רואה פאשור רייז. זה אומר שזה תרנגולות שרצות בקצר ואוכלות כל מה שיש בקצר, לא מאכילים אותם לא בתירס, לא בסויה, לא בשום גרעינים אחרים. הביצים זה ממה שהתרנגולת מוצאת בטבע לבד. אז זה יכול להיות חרקים או כל מיני עלים וחסות ודברים כאלה. למשל,
בשר, זה מה שאני קונה היום, יש כמה חנויות שלפחות מבטיחים, שזה מפרות שאוכלות דשא ולא נותנים להם גרעינים ודברים אחרים. למשל סלמון, רוב הסלמון, הייתי אומר 90% מהסלמון שניתן לקנות בארץ, זה סלמון שמגדלים אותו בבריכות, בבריכות גידול, אפילו אם זה בתוך הים, נותנים להם מזון, שזה מזון סינתטי, מאותם הסויה ותירס וגרעינים אחרים, אז אין שם את הוויטמינים ומינרלים ואומגה 3 שכאן צריך להיות בסלמון. אז אם אפשר, אני קניתי באיזה חנות שהיה כתוב שזה דגי סלמון פראיים, זאת אומרת זה לא משהו מגידול תעשייתי, אלא ממש סלמון כמו שזה מופיע בטבע. לא תמיד ניתן להשיג את זה, אז אני קצת אוכל פחות סלמון. אבל כשאני מוצא כזה, אז אני כן קונה אותו וזה נהדר. אז שוב, אתה יודע, אנחנו יכולים לשפר ולשפר, אבל עצם זה שאתה אוכל יחסית מזון יותר בריא, כבר המצב הגופני שלך צריך להיות הרבה יותר טוב ממה שזה היה לפני שהתחלת את התזונה הזאת. יש מותג בבשר, זו מותג, זה מין תו תקן כזה, שנקרא חי בריא בארץ. נכון. אני נתקלתי בזה היום. אתה מכיר את זה? מה אתה חושב על זה? כן, כן, זה מה שהכוונה. חי בריא זה הפסטורייז, התרגום שלו. זה בדרך כלל מפרות ברמת הגולן, שהם מבטיחים שהמזון שלו זה רק מהדשא שהם הולכים באפו ואוכלים. אז גם אם, אתה יודע, לפעמים נותנים להם 5% או 10% של גרעינים, אז זה עדיין הרבה יותר טוב. דרך אגב, גם הכל כל כך יקר בארץ, שזה טירוף, שאין הבדל גדול במחיר. אני משלם על בשר שהוא חי בריא, יש חנות איך זה נקרא השכונה הזאת בתל אביב, אני יכול לתת לכם את הכתובת של החנות, זה נקרא בסרי. אני לא יכול לדעת אם הם משקרים או לא משקרים, אבל כן טוענים שזה חי בריא, וזה מרמת הגולן טרי. הסטייקים עולים 220 שקל לקילו, שבחנות בשר רגילה זה עולה 180 שקל. זה הבדלים כבר לא כאלה גדולים, אז שווה להשקיע טיפה יותר באמונה שזה הרבה יותר בריא. ומה שאמרתי כל הזמן, המנות שלי אני היום, אני קונה קילו סטייק, מחלק את זה ל5 מנות ואוכל 200 גרם לארוחה, זה גם משביע וגם בריא יותר, וגם לא יוצא לי יותר יקר, כי לפני זה הייתי קונה 300 גרם סטייק, אז יוצא לי בערך אותו דבר כמו בסופר. אני מצאתי היום במקרה, אני חיפשתי בהרבה מקומות ולא הצלחתי למצוא גראס פד, ואיזה מישהו היום הראה לי במקרה, הגעתי בתלמונד, אני גר ליד קדימה במושבים, ואחד המושבים באזור זה תלמונד, ויש שם את החי בריא הזה, אז כנראה שאני אנסה את זה, זה 250 שקל לקילו. מאוד ממליץ לנסות, אתה יודע, כי בסופו של דבר זה לא יוצא, כל התזונה שלי עם הוויטמינים לדעתי אני מבזבז היום פחות ממה שעלה לי קודם שהייתי קונה המון פירות, וגם הפירות היום כבר זה במחירים מטורפים, כך שזה יוצא, והמחיר הכי גדול שאתה יודע, אני מרגיש על עצמי שאני הרבה יותר בריא היום ממה שהייתי, אצלי זה ממש ניתן למדוד בגלל הסכרת, אז אם אני לוקח כמה כסף אני אמור לחסוך על רופאים,
אז זה בכלל משתלם לחיות באורח חיים בריא. מכיר את האמרה של דלי למה, שבני אדם הם נורא מוזרים, הם עובדים כמו חמורים, מבזבזים את הבריאות בשביל להרוויח כסף, אחר כך הם מבזבזים את כל הכסף בשביל להגדיר חלק מהבריאות. אז אפשר מראש לאכול יותר בריא, לעשות דברים יותר נכון, כדי לא להגיע למצב שנצטרך לבזבז כסף על רופאים. באיזה מסגרת אתה חושב לייבא את המוצרים האלה? מסגרת מה שעסקת בו או משהו אחר? לא, אני אגיד לך, בשלב הראשון, אתה מכיר את רן ארז. כן, כן, השותף שלך. הוא היה באותו מפגש שעשינו אצלנו. אני רוצה להתחיל להביא בקטן לעצמי. ואז אם יהיה לי, אז אני אוכל למכור את זה גם לחברים שלי. ואם זה יצליח, אז אני אלך וירחיב את זה. יש המון דברים שאין בארץ ושבכלל לא הייתי מודע אליהם עד עכשיו. בכלל מוצרי חלב. בכלל עוד לא נכנסתי עם זה להרצאות. במוצרי חלב, חלק טוענים שזה בריא, חלק טוענים שזה לא בריא, וכנראה ששניהם צודקים. בחלב יש שני סוגי חלבונים, יש קזין, אתה מכיר את זה שיש קזין במוצרי חלב. אבל קזין קיים שני סוגים, יש קזין A1 וקזין A2. כל הפרות בארץ ובארצות הברית וברוב המדינות העולם, זה פרות עם חלב של קזין A1, שהוא מאוד לא בריא, עושה ליקי גאט, שזה עושה חורים קטנים במערכת העיכול, ואז המזונות נספגים דרך מערכת העיכול, כאילו לא נספגים, פשוט עוברים, שזה לא מעוקל עד הסוף, וזה מה שעושה את רוב האלרגיות לאנשים, שאנשים רגישים לחלב, ללקטוז, הם חושבים שהם רגישים, ולגלוטן ולעוד כל מיני חומרים, זה בגלל שהמערכת העיכול שלנו הפכה להיות מחוררת, והמזון חודר דרך החורים האלה בלי שהוא יתעכל. ואחד הגורמים המרכזיים שעושים את זה, זה אותו קזין A1. לעומת זה יש פרות, בעיקר רוב הפרות בצרפת, הצרפתים מאוד מקפידים על זה, שזה פרות מסוג אחר, מזן אחר, שהחלב שלהם זה קזין A2, יש חלב בופלו ומוצרי גבינה בופלו, הבופלו עם ככלל קזין A2, וכבשים ועזים עם קזין A2. זאת אומרת, אפילו בארץ שעוד אין את החלב A2, אז אפשר לקנות חלב כבשים או חלב עזים או חלב בופלו, ואז יש לך חלב בריא או גבינות מהסוג הזה של חלב, ואז אתה פשוט בצורה נורא פשוטה עושה את ההפרדה שאתה מקבל דברים בריאים ולעומת הדברים הממש לא בריאים. ככה יש עוד בהרבה מאוד מזונות, לצורך עניין, לא הייתי בטוח להיכנס לזה. עכשיו, יש חומרים מסוימים שבקליפה שלהם או בזרעים, יש חומרים שהם לא טובים לגוף של בן אדם. ולמשל, פלפלים ממליצים לטגן או לעשות את זה כאילו על האש, לא לצרוך פלפלים טריים, יש שם חומרים שהם פחות בריאים, אבל כרגע לא ניכנס לזה. אבל לגבי, אם אפשר להשיג בארץ משהו מהדברים היותר בריאים, אז אני מאוד ממליץ על זה. ואם נצליח, אז אולי נתחיל אפילו להביא קצת מהמזונות היותר איכותיים,
ואתה יודע מה, אני גם לא בטוח שזה צריך לעלות יותר יקר ממה שהמזון התעשייתי שקונים היום בסופר, כי איכשהו הפערי מחיר בין העולם וישראל הוא בלתי נסבל כמעט. בלתי נסבל. זה אנחנו, עם נבחר, אז בהרבה דברים אנחנו יודעים להגזים. כמו שהמכוניות פה יקרות מדי, גם המזון יקר מדי, ונשארת תמיד הדילמה איך אנחנו קונים כל כך הרבה. מה עוד השאלות שלכם? היום זה באמת, מאחר ואנחנו בחוג מצומצם, אני אשמח לנסות ולכוון אתכם ולתת לכם איך תשפרו את התזונה שלכם, כדי שנוכל להמשיך ולהתמיד עם התזונה הקטוגנית. אני פשוט הפכתי להיות פריק, לא יודע כמה זמן זה יימשך, אבל בינתיים אני ממש סופר מרוצה ממה שאני מקבל. רוצה להדביק אתכם גם כן בהתלהבות שלי. בינתיים אני נדבקתי, אפשר להגיד. נהדר. אבל אני לא לגמרי מצליח לעמוד בכל זאת זה הרבה דברים, וגם כל הדברים האלה, כל משפט בערך שאתה אומר, זה הרגל. זה הרגל שצריך לאמץ, ואני מצליח לאמץ לא מעט, אבל יש גם דברים אחרים שאני לא מצליח. אני חושב אני יכול לספר באופן כללי על מה קרה לי עד עכשיו. אני התחלתי עם מנות של הרבה בשר כששיניתי את התזונה, וזה מסתכם בבשר, כל פעם יש סלט גדול. כל פעם יש סלט גדול עם שמן זית. אני לוקח ויטמין D, אני לוקח עכשיו אלקטרוליטים, אני לא לוקח את רוב הדברים האחרים, אני כן אספתי חומץ תפוחים. מה עוד יש שם? B1 הזמנתי מ-iHerb. היום נניח אכלתי בשר טחון עם אחוז שומן גבוה שביקשתי במיוחד מהקצב, עטוף בכרוב. התחלתי שבוע שעבר, הייתה פעם הראשונה שעשיתי צומות. זאת אומרת, לפני זה הייתי מגיע הייתי אוכל צלעות, סטייקים, כל מיני דברים כאלה, ולפעמים הייתי ממש מרגיש את התופעות לוואי של הטעם המטלי, של הקיטונים. והיה לי את כל תופעות לוואי שכתובים בספר, עייפות לי קצת, ורעידות קצת, והקצוצים קצת, וכל מיני דברים, אז הבנתי שזה עובד. דבר אחד שלא ראיתי זה ירידה במשקל או בהיקפים. וזה ככה נראה בינתיים המסע שלי, אני לא נשבר מזה, זאת אומרת, זה לא מה ששובר אותי, אבל אני הייתי עוד רוצה לראות את זה יותר מגיע. ועכשיו אני קצת שיפרתי פה, שיפרתי שם, הוספתי שמן MCT, שבוע שעבר עשיתי צומות, 3 ימים שצמתי, שאכלתי רק ארוחת ערב, אולי הנושא הזה של להוסיף חומץ סיידר, הוא קריטי אם אני אוכל באמת בערב, מה שלמדתי היום. ואני ממשיך, תראה, אני תמיד אכלתי המון סלט, הרבה סלט, פשוט עם פיתה וכאלה. עכשיו זה נגיד הופך להיות קצת יוגורט או גבינה אני אוהב להביא, וכמובן בשר אני משתדל שיהיה. ככה זה נראה פחות או יותר התזונה שלי בינתיים. תזכור שכל דבר שאתה משפר, אז אתה במקום יותר טוב.
אתה יודע, זה בטוח שהרבה יותר בריא ממה שהתזונה של בן אדם סטנדרטי. אף פעם אנחנו לא נהיה מושלמים. אז אתה יודע, גם לא חובה לרוץ עם זה מהר. עכשיו הסברתי את זה קודם לויקי, שבהתחלה לא כל כך רואים את השינוי, או בחלק מהמקרים לא רואים שינוי במשקל ובהיקפים, כי שהגוף מסלק את השומן מהכבד ומהשרירים, מה שאמרתי שזה כמו באנטריקוט שיש לך בתוך השריר גם שכבות של שומן, ואז הגוף מחליף את זה, את השומן בשרירים, למעשה גם ההיקפים לא השתנו וגם המשקל לפעמים אפילו יכול לעלות, כי אם יש לך, אם אתה ממשיך להתאמן אז יש לך יותר שרירים פתאום. האמת היא סליחה, כן. תגיד. האמת היא שאני באמת הופתעתי לראות יותר שרירים עליי ממה שבדרך כלל, ואני לא מתאמן. זה היה לי ממש... זה מעניין, אבל תשמע, ברגע שהגוף בונה, יש, איך זה קורה? בלילה, אם אנחנו לא אוכלים כמה שעות לפני השינה, בלילה ואין אינסולין במערכת, זה התנאי החשוב ביותר, המוח שלנו בשינה עמוקה ביותר מפריש גרוס הורמון. הגרוס הורמון זה למעשה ההורמון שאחראי על הבנייה של כל הגוף שלנו, הוא הדבר הכי חשוב, זה מה שמזריקים אפילו, יש נטייה כזאת בעולם של אנשים מבוגרים מזריקים גרוס הורמון בשביל להאריך את אורך החיים ואיכות החיים. כל זריקה כזאת עולה מאוד דולרים וגם לא חוקית בארץ למבוגרים, אבל יש כאלה שעושים את זה גם בארץ. פה ברגע שאתה שומר על אינסולין נמוך ויש לך כמה שעות צום לפני השינה, הגוף מפריש לך את הגרוס הורמון בחינם, שהגרוס הורמון בתורו מעלה את הטסטוסטרון, שהטסטוסטרון הוא זה שבונה את השרירים. אז לפעמים גם בלי להתאמן, הגוף בונה את השרירים. אם תוסיף לזה אימונים, מה שאמרתי בשיעור הקודם, שאתה יודע, אני עכשיו התחלתי לעשות, חוץ מזה שיש לי מאמנת כושר פעמיים בשבוע, אז הייתי הולך לחדר כושר, עכשיו אני מנסה מאז הטיול לעשות כל שעתיים, 3-5 דקות אימוני כושר, אם זה מתיחות על הכיסא, אם זה סקווטים, אם זה פלנק, פשוט לשכב 2 דקות ולהחזיק את הגוף, דברים שאפילו לא מגיע לדרגה של הזעה, אבל אתה יודע, הגוף שלנו מאוד מתרגל לכל דבר, ואז אתה צריך להגדיל את המאמץ. אז גם בספורט, אם הגוף שלנו יודע שכל יום שלישי אתה הולך לחדר כושר, אז האפקטיביות של החדר כושר באיזשהו מקום טיפה יורדת. אם אתה מפתיע את הגוף כל פעם עם תרגילים אחרים בזמן אחר, כשהגוף לא מוכן, אז פתאום אין לו ברירה. עכשיו, מה זה בניית שרירים? שנגרם נזק לרקמת השרירים כתוצאה מאימון, אז הגוף פשוט אומר, אוקיי, במקום הזה אני צריך לבנות שריר יותר חזק, כי אחרת ייווצרו שם בעיות, וככה הגוף בונה שרירים. למעשה, כמעט כל תיקון, כל החלמה, זה שהגוף מוצא שיש איזושהי בעיה בגוף, ואז הוא מתקן אותו. לצורך עניין, אנשים עם עודף משקל, יש להם פחות אוסטאופורוזיס. למה? כדי להחזיק את המשקל העודף, הגוף בונה עצמות יותר חזקות. אז אותו דבר עם השרירים, אז חלק מהשרירים גדלים לבד, אני מאוד ממליץ להוסיף טיפה אימונים, גם אם זה 5 דקות 3 פעמים ביום, לא גודל יותר מדי זמן, ואז זה למעשה יכול לבנות יותר שריר
גוף שלך יצרוך הרבה יותר אנרגיה. וגם עוד משהו שהגוף מתרגל, הוא כאילו שורף יותר אנרגיה באותו מצב, וזה מה שאנחנו היינו רוצים שיהיה, שנשרוף 2,500 קלוריות במקום 1,500, אז הדרך להשיג את זה, זה שהשרירים שלנו יהיו גדולים יותר, ואז הצריכה האנרגטית שלנו יותר גדולה. יש עוד משהו שאתה עוד לא התנסית, אמבטיות קרח, שזה גם כן משהו שמעלה את הקירוב חומרים, הגוף יוצר יותר מיטוכונדריות בשומן, ואז הגוף כתוצאה מכך שורף יותר. אני דרך אגב מאוד מרוצה, השלמתי הורדת משקל של 10 קילו. מדהים. מלפני שנה ששקלתי 95, ירדתי ל-85, אז... כל הכבוד, הרמן. מה זה מבסוט? מזה יותר טוב מכל הישג אחר שהיה לי. כל הכבוד. תודה, תודה. אני רציתי לשאול על הנושא של הכמויות. אני לא בטוח, אבל אני מרגיש שאולי אני אוכל טיפה יותר מדי. אז יש בי כנראה איזשהו משהו פסיכולוגי של איזשהו חרדת מזון, שכנראה יש להרבה אנשים, ואני חושב שאולי אני אוכל יותר מדי. זאת אומרת, כל נושא הזה שאני כאילו לא אוכל פיתו, לא אוכל לחם, אני אוכל סלט גדול ואני אוכל מנת בשר בריאה, אבל זה לפחות פעמיים ביום, אם אני לא צם. אז תראה, קודם כל, עם הזמן, אתה יודע, אתה רק התחלת, אתה בערך חודש וחצי בתהליך. כן, חודש. התהליך שגם היה אצלי בהתחלה, כדי שאני לא אהיה רעב פתאום, אז אוכלים יותר, ואז לאט לאט אתה רואה שאתה יכול להקטין את המנות. אני בהתחלה את הסטייקים הייתי קונה 250 גרם, היום אני קונה 200, כי להשאיר בצלחת כזה סטייק חבל, אז גומרים אותו. אז אפשר פשוט עם ההדרגה להוריד את כמויות, שאתה מרגיש שאתה לא רעב, אכלת ארוחה ב6 בערב ואתה לא רעב עד מחר, אתה יכול להוריד, לצמצם את כמות השומן, זה לא להפוך את זה לדל שומן, אלא את כמות השומן שאנחנו מוסיפים אפשר טיפה להוריד, אז מה שקורה שהגוף, אתה אוכל משהו, הגוף קודם כל ישרוף את השומן שהכנסת באוכל. כשנגמר השומן שהכנסת עם האוכל, הגוף יתחיל לפרק את השומן שבגוף. לכן, כשהביטחון יעלה ואתה תרגיש פחות רעב, אז אתה יכול להתחיל להוסיף גם מנת החלבון טיפה להקטין, וגם את כמות השומן להקטין, ואז למעשה ברגע שהגוף גמר את האוכל שהכנסת דרך הפה, אומר אוקיי, אני צריך עכשיו עוד קצת אנרגיה, בוא נפרק יותר שומנים. אז זה טבעי בחודש הראשון שאוכלים אולי טיפה יותר, וגם לא מתמקדים בלהוריד משקל, אלא מתמקדים בעצם זה שאתה אוכל פעמיים ביום ולא רעב, לדעתי הישג מדהים. משהו שאני במשך שנים לא הצלחתי להגיע אליו. באמת שאתה צודק, אני לא שמתי לזה יותר מדי, אבל אני... בסופה שאני קצת מרשה לעצמי, אבל במהלך השבוע או לפני זה, פעמיים ביום אני אוכל, וזה די מרשים אותי. אז זה מדהים, וגם עם זה תזכור שגם דברים שאסור, שנורא רוצים מותר. אז אתה יודע, אנחנו תמיד נעשה גם פשלות ונעשה דברים לא נכונים, זה בסדר. אתה יודע, מותר לנו, עצם זה ש90% אתה עושה נכון, עכשיו, זה לא שלאכול פיתה באמצע, זה too much,
אבל אם אכלת קצת יותר מדי, או אכלת קצת פירות, או קצת אגוזים, או פתאום כן מתחשק לך משהו, אבל מה שאני שמתי לב אצלי, שאני חושב שאני רעב, אז אני שותה מים, ובדרך כלל אני משתדל את התערובת של המיץ לימון לשתות, ואני אומר לעצמי, אני אשתה כוס מים, אם אני עוד 10 דקות יהיה רעב, אז אני אוכל משהו קטן. ברוב המקרים, אחרי ששתיתי כמה לגימות או חצי כוס מים עם לימון, אני כבר לא רעב. ודבר נוסף, אתה יודע, הרבה פעמים לגוף חסר משהו, דיברנו על זה, ואז הגוף מנסה להשלים. אם אתה אוכל מספיק סלט ודברים אורגניים, שהגוף יקבל את כל הרכיבים שהוא צריך, וגם לוקחים תוספי תזונה, אז הגוף בכלל לא מגיע למצב שחסר לו משהו, אז הוא לא מחפש את זה. היום הייתה הפעם הראשונה שלא סיימתי את הסלט. אתה רואה את הסלט? כן. קודם כל מצוין למחר, אין שום בעיה לשמור אותו. עכשיו, אם אתה רואה שזה קורה כמה פעמים, דיברנו קודם עם ויקי על זה, אז אני תוקן את זה בבלנדר ושותה את זה עם קשית. כן. בתור משקה. כי הירקות, בעיקר אם זה ירקות עיליים מהרשימה של הליקי גרינס, אם אנחנו מדברים על הרשימה הזאת, זה למעשה מבחינתי בלי הגבלה. כמה שיותר קייל וסלט ודברים כאלה, עכשיו זה לא מופיע פה כל כך, אבל אני ממש מגדל נבטים, זו תוספת נהדרת וכל כך קל לגדל אותם. אם תרצו אני תבוא אליי ליום רביעי הבא ואני אלמד אתכם איך לעשות כרוב כבוש ואיך לגדל נבטים, זה באמת קלי קרוב. מיקי, שאלות? לא, תודה. אני כל בוקר מכינה את השייק עם לימון ומלח, מלאיה, ואני שמה כמה עלי נאנה גם, אם זה בסדר. וזה טעים, ואני שותה את זה כל היום. המנות שלי, אני שבעה מהר מדי, אתה רואה, הן קטנות, ככה זה היה תמיד גם. אז גם דיאטניות שבעבר הלכתי, תמיד אמרה, את לא אוכלת מספיק, בגלל זה את משמינה. זה היה מעצבן אותי, אבל אני לא יכולה לאכול יותר מזה. אני יכולה לאכול כמה פעמים, אבל מנות קטנות. וכל ערב אני שותה את המיץ תפוחים עם המים. כן, מצוין. עכשיו, מה שכן בדרך כלל אנחנו ממליצים, אם יש לך סלט ומנת חלבון, תתחיל עם הסלט. אוקיי. תנסי לגמור את הסלט, ואז אחרי שאכלת את החלבון, כבר אין חשק לאכול את הסלט. אם קודם גמרת את הסלט, רוב הסיכויים שתגמרי גם את החלבון שהכנת, אז למעשה את מקבלת, אבל בסופו של דבר, מה שאמרתי, אם את לא רעבה, אל תאכלי. נכון. תשתדלי את הירוקים כן לגמור, עם כן. פחות שומן ופחות חלבון, זה בסדר. אם דילגת על ארוחה זה עוד יותר בסדר. אבל זה גם כן, לא להפוך את זה לכזה שאת עכשיו רוב הזמן בצום. כי אז הגוף מתרגל וחושב שאת במחסור קלוריות ומתחיל להוריד את חילוף החומרים. אז צריך פעם בשבוע לאכול 3 ארוחות, רוב הימים 2 ארוחות, ופעם פעמיים אפילו ארוחה אחת, ואז הגוף מבין שיש שפע, אבל הגוף שלנו נורא אוהב סטרס קצר. את יודעת,
ככה אנחנו התפתחנו במשך אלפי שנים, לכן אני גם כל כך ממליץ על האמבטיות קרח, זה סטרס חיובי, זה סטרס קצר, 5 דקות, ואז הגוף אומר, אוקיי, בואו נעשה ריסטארט, בואו נתחיל לבנות את כל המערכות יותר טוב. לכן אני ממליץ על אימונים גם, 5 דקות אימונים, ולא ריצת מרתון של 2 שעות. הגוף לא יכול להתרגל לריצת מרתון של 2 שעות, זה דבר בעיניי לא טבעי ולא מתאים. לעומת זה, מאמצים קטנים, איך היה אדם הקדמון? הולך, פתאום רואה איזה חיה, צריך להחליט או שלהתנפל על החיה או לברוח ממנו. אז אנחנו מתוכנתים ללחצים קצרים, וזה מה שהגוף שלנו זקוק להם. וזה מערכות מאוד מובנות בגוף של מערכות האמרג'נסי האלה, ברגע שאנחנו לא משתמשים בהם, הם מתחילים להתנוון, ואז הגוף שלנו מתפקד פחות. כן, אז התחלתי. מה שראית פעם בהתחלה את האופני כושר שלי פה, הספינינג, אז אני עושה ככה כל פעם 5 דקות, כמה פעמים ביום, וזה יותר נוח לי, כן. את 5 דקות תקלתי ככה, את עושה דקה אחת רגיל, 20 שניות שיא הכוח שאת רק מסוגלת, 2 דקות רגיל, עוד פעם 20 שניות, לא יותר מזה, 20 שניות שיא הכוח, ועוד פעם רגיל. זאת אומרת, לא באותו קצב, כי אז מבחינת הגוף זה משהו קבוע. אם את עושה 2 ספייקים כאלה של 20 שניות, הגוף שורף את השאריות של הסוכר שיש בשרירים, ואז הוא מבין שהוא צריך לעבור לשריפת שומנים יותר מהר. ומאז שהייתי אצלך עם האמבטיית קרח, אז אני מתקלחת עם מים קרים, מה שבחיים לא עשיתי. גם במקלחות קרות, מה שאני ממליץ לעשות, אני עושה 3 סיבובים. מים חמים, עד שאני מרגיש שהגוף מאוד חם, ואז מים קרים. חצי דקה, אני נותן למים קרים, סופר עד 30, חצי דקה מים קרים. עוד פעם מים חמים, כדי שהגוף יתחמם, ואז שהגוף כבר חם, עוד פעם מים קרים, וככה 3 פעמים, זה למעשה גורם לכך שהגוף, כל הדם שנמצא בקפילרות ולא זורם כמו שצריך, כשאת שמה מים חמים, הדם מתחיל לזרום יותר טוב, ואז כשאת שמה מים קרים, כל הדם הזה מוזרק חזרה לוורידים, ולמעשה הדם שהיה לא זז כל כך טוב, מתחיל לזוז בגוף שלנו. אוקיי, תודה. יש לך איזה 2 שקפים שאני ניסיתי כבר כמה פעמים להראות לכם אותו, כל מיני אגדות שאני חושב שהן מאוד מוטעות, סיפורי סבתא בהמלצות התזונה, תקראו אותם, וגם יש פה רשימה של המזונות הכי מסוכנים שיכולים להיות בבית, אחד מהם לצורך עניין זה תפוחי אדמה שאנחנו לא אוכלים, אבל אם בכל זאת יש בבית, אם אתם משאירים תפוח אדמה כשכסוף לשמש, נוצר שכבה ירוקה כזאת בחלק ממנו. בחלק הירוק הזה של תפוח אדמה יש רעל מאוד חזק שנקרא סולנים. לפעמים תפוח אדמה אחד כזה יכול לגרום להרעלה של הגוף. אז זה משהו שצריך להקפיד גם באגוז מוסקת, מעבר לרבע אגוז מוסקת, יש שם חומר רעיל שבכמויות קטנות הוא בסדר, אבל אפילו אגוז מוסקת אחד שלם כבר עובר את השלב של הכמות שמתאים לנו. מה זה עושה? זה רעל, ממש זה חומר שנקרא מיריסטיצין,
שהוא פשוט רעב. המינון המסוכן לבן אדם זה 2 מיליגרם לקילו, זאת אומרת 140 מיליגרם לאדם ממוצע, זה כבר מתחיל להיות ממש רעיל. היה לי חבר מהעבריים מדימונה, שהם היו משתמשים בזה, ולוקחים הרבה בכוונה, לא יודע מה היו עושים עם זה, אבל לא יודע איזה שהם תכונות היו לזה, אולי היו, אני לא יודע. כל חומר שאתה מביא את כדות לאיזושהי קצה, זה גם בספורט וגם בתחומים אחרים, אז זה יכול לעשות כל מיני דברים. לא הייתי עושה את זה עם אגוזי מוסקת, יש חומרים שאני אוהב הרבה יותר, אבל למשל, משהו שמישהו אוכל שועית חומה, אם השועית לא מבושלת מספיק, אז גם בשועית חומה נוצר רעל, שהוא יכול להיות ממש קטלני. אני רציתי לשאול שאלה על דברים שהם, יש הרי את רשימת המוצרים שהם אפשר לאכול מהם, אבל צריך לא להגזים. מבחינת ההרגל, אתה סופר, כאילו, אני לא חושב על זה יותר מדי, אני עושה סלט, אני שם בו עגבניה, שם בו קצת גזר, פשוט אם אתה גם שם עגבניה וגם קצת גזר וגם קצת בצל, זה פתאום מתחיל להיות יותר מדי, אני שואל את עצמי. גם אצל דוקטור ברג, אני הסתכלתי באתר שאתה נתת לנו, מדברים יותר על עד 50 גרם, אני לא יודע אם זה כזה משנה, אבל אני רואה אצלך שאתה מדבר יותר על 20, כמה זה קריטי, אני רציתי לקבל ממך איזו הבהרה בנושא. תראה, העניין בין 20 ל-50, שבכל התזונות הקטוגניות סופרים גם את הסוכר שיש בחסה ובכל הירוקים, שגם שם יש סוכר. אנחנו לא סופרים. אז לכן, אם אתה לא סופר את כל החסות והירוקים, אז רצוי לא לעבור את 20-25 גרם. עכשיו, גם באגוזים אם אתה אוכל, ואני מאוד אוהב להוסיף אגוזים קטושים לסלטים, אז יש גם באגוזים, בכולם יש קצת סוכר, גם באוכמניות והבלובריז, איך אומרים אותם בעברית, יש קצת סוכר. אני בכל סלט מוסיף או סלק, או גזר, או משהו מהדברים האלה, כי גם בסלק, גם בגזר, בכל אחד מהם יש חומרים מאוד מאוד בריאים. הרעיון לא להגזים עם אף אחד. אני למשל משתדל לא לאכול בוטנים לגמרי, אני חושב שבוטנים הם פחות בריאים. משתדל גרעינים לא לאכול לגמרי, כי גם גרעינים אני חושב שהם לא בריאים. אפילו זירי צ'יה, אני הורדתי והפרפתי את הצ'יה בהם. אז אתה יודע, הרעיון צריך להיות כמה שיותר לגוון. אם אתה יכול את הסלט כל פעם לגוון, זה הדבר הכי נכון, כי אנחנו לא ממש יודעים מה אנחנו צריכים, ושאתה מגוון אתה מקבל את כל המגוון. ועוד פעם, אתה יודע, אם בסלט אחד ביום אכלת יותר מדי, אז הסלט הבא תעשה אותו עם קצת פחות מהדברים שאתה יודע שיש שם סוכר. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה לכם, שמחתי להיות איתכם, ונתראה ביום רביעי. כן, גם תודה. אנחנו שמחנו, הרמן. יום אם רביעי יש זה... לכם שאלות, אתם באמת יכולים להתקשר אליי, לשאול, אני אשמח לעזור כדי שתתמידו איתי ביחד. תודה. על הכיפק, תודה על רבה. הכיפק. נעשה תודה ארוחות רבה. משותפות. תודה רבה. פאינה, להתראות, ביי. לילה תודה, טוב. ביי. ביי.